כשמופיעה הוראה לבירור, המטרה היא לא רק לסגור אותה. סימן השאלה מזמין אותנו לעצור ולבדוק. מה באמת קרה? בכל מועד טיפול נדרש לתעד מה קרה בפועל. אם הטיפול בוצע, חותמים שההוראה בוצעה. אם לא בוצע, חותמים ומציינים את הסיבה. כשאין תיעוד, ההוראה עוברת לבירור. ישנם 5 תרחישים שכיחים שבהם אנחנו פוגשים הוראות לבירור. בואו נראה מה עומד מאחוריהן. מועד קודם לא נחתם, בעוד שהביצוע במועד שלאחריו כבר תועד. המטופל נעדר מהמחלקה במועד הטיפול, למשל בשל יציאה לחופשה, והביצוע לא תועד. כאשר מטופל שוחרר מהמרכז או נפטר, נותרה הוראה שמועד הטיפול שלה חל קודם לכן, אך הביצוע לא תועד. בהוראה חד פעמית, חלון זמן הביצוע חלף ללא תיעוד. ובתרחיש נוסף, הוראה שונתה או הופסקה לאחר שבוצעה הוצאה, ולפני שהצוות הספיק לתעד את הביצוע. כשהוראה כבר מופיעה ברשימת הבירור, המטרה אינה רק לסגור אותה. לפני שמדווחים, בודקים מה קרה בפועל ומה הסיבה לכך שההוראה לא נחתמה. לאחר הבירור, מדווחים בהתאם למה שקרה בפועל. בוצע או לא בוצע. בוחרים את הסיבה המתאימה ומוסיפים הערה כשנדרש. כשאותו תרחיש חוזר שוב ושוב, כבר לא בודקים רק את ההוראה הבודדת. בודקים גם את תהליך העבודה ואת התיאום בין צוותי הרפואה והאחיות. טיפול נכון בהוראות לבירור מתחיל בבקרה יומית, ממשיך בבירור ובדיווח מדויק, ומאפשר ללמוד מהתמונה המצטברת ולשפר את תהליך העבודה.